הרבה אנשים מחפשים סגולות שונות שיצליחו גם בעסקים, בעבודה, בלימודים, וגם שיהיה יותר קל להתגבר כשמכעיסים אותו, איך להגיב. ולא מודעים שהתורה עצמה נתנה לנו סגולה גדולה שהאדם יכול לתת בכל בוקר סוג של הערה, כמו אנרגיות פנימיות לתוך הנשמה, דבר שמשפיע על כל היום כולו. אם נאמר לגוי, מה דעתך לקחת קוביות, להניח אותם על היד, על הראש, לקשור אותם עם רצועות? זה הרי לא מוזר, מה אתה עושה? אבל התורה אומרת לעם ישראל, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. ודאי שכשהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לעשות משהו, יש בזה הרבה תוכן, הרבה פנימיות. חכמי תורת הסוד הסבירו שמכיוון שהמוח הוא מקום המחשבות, והלב הוא מקום הרגשות, אדם כועס, מרגיש שליבו רותח, עצוב, ליבו מתכווץ, מתגאה, ליבו מתרומם. התחושות נמצאות בלב. הקדוש ברוך הוא לימד אותנו איך ליצור שני מכשירים כאלה, כלים מיוחדים, שהם כמו אנטנה שקולטת את האור האלוקי ומזרימה לתוך הנשמה. לכן התפילין צריך שיהיו מסוף שורשי השיער ומעלה. אדם שיש לו בלורית צריך לראות משורשי השיער ומעלה. שהתפילין לא ירדו לו על המצח. זה המקום שרח אצל התינוק, שער הכניסה של אותם אורות לתוך המוח. שיש מסך, פעמים שהכל מטושטש, אתה לא רואה שום דבר. אבל אנטנה קולטת את כל התמונות מכל העולם, סרטים, הכל מכניסה בפנים. אתה רואה פתאום יערות, מכוניות, חלל. מה זה אנטנה? בסך הכל חומר שעשוי ממתכת מסוימת, אבל יש לו כוח לקלוט גלי אור להכניס פנימה. ככה גם התפילין קולטות את האור האלוקי, תפילין של ראש מחולקות לארבע תאים, תפילין של יד, כל הפרשיות בתוך תא אחד. והאור הזה, כשהוא מוריד את היד, זה כנגד הלב, מזרים את זה לתוך הלב וכך כנגד המוח. מרצה לפיזיקה בשם אריק נווה הראה לי צילומים, תמונות שהוא עשה של צילומי הילה, שרואים לפני הנחת תפילין, מצלמים את האדם במצלמת הילה, מצלמה שקולטת את השדה החשמלי האלקטרומגנטי בממירה לצבעים. אז רואים שצבע ההילה שלו מאוד ירוד בשלב הראשוני, הצבע מאוד פשוט. יש בזה דרגות שהמדענים חילקו אותם לרמות שונות של צבעי הילה. אז במצב רגיל, הצבע ההילה מאוד ירוד. אבל כשהוא מניח תפילין, רואים שצבע ההילה משתנה למקום גבוה. הדירוג שהמדענים מדברים עליו הוא דירוג אדום נחשב ירוד, צהוב זה צבע סטנדרטי, תכלת גבוה יותר, סגול עוד יותר גבוה, ולבן נדיר מאוד שיהיה לבן. אבל בתפילין רואים שהאדם מניח תפילין, צבע ההילה שלו משתנה בכל דרגה שהוא נמצא, עם ההנחת תפילין מקבל אור גבוה יותר. אמרתי את זה פעם באחת ההרצאות, ושלחו אליי אחר כך כמה עמודים מתוך הירחון היוקרתי ביותר בעולם לרפואה סינית. שחוקר סיני ראה יהודים מניחים תפילין, מאוד התפעל. הוא גילה שמקום הנחת התפילין אצל היהודים, הרי יש ברפואה הסינית נקודות דיקור בגופו של האדם, 365 נקודות דיקור. והוא מצא שמקום הנחת התפילין של היהודים על הזרוע ועל הראש, אלה בדיוק המקומות של כניסת האנרגיות שמטהרות את המחשבה ומרוממות את הרוחניות של האדם. אז כתב על זה 4 עמודים צפופים בהתפעלות, איך בדיוק היהודים מניחים תפילין במקום הנכון. אולי הוא חושב שזה עניין של לחיצות או דיקורים, אבל בעם ישראל ידוע זה הרבה יותר מהעניין הזה. יהודי מניח תפילין, גם מקיים מצוות עשה מהתורה, מתחבר לאור האלוקי, נותן אור למוח, אור ללב, מקום המחשבות, מקום הרגשות, בעבודה יצליח יותר, בלימודים יותר, בהתמודדויות השונות במשך היום יצליח יותר. הראיתי פעם במצגת את התמונות של המחקר הסיני, היה שם סטודנט שלומד רפואה סינית בקהל. אז כששמע את הדברים, כנראה הבין את העוצמה שבהם יותר ממה שאנשים רגילים מבינים, אז הוא קם בהתפעלות ואמר, אם כך, מהיום אני מתחיל להניח תפילין. אמרתי, לא אשרי הסיני הזה שבזכותו התחלת להניח תפילין. כשרבי שמעון בר יוחאי אומר, זה לא מספיק. אבל כשבא הסיני ואומר, פה הקדוש ברוך הוא לימד והזוהר גילה לנו את הסודות של הדברים, טוב, העיקר שיניח תפילין, לפחות ירוויח גם זה בזכותו של הסיני.